אהבה יקרה לי יקרה, אהבה יקרה לי יקרה, כי אנחנו אוהבים אותך, אוהבים אותך נורא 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 נורא. היי סבא, אבא, מזל טוב. יש לך סבא. מזל טוב אלי, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, עד 120. מזל טוב, מולד שמח. Say something. Say something. מג'נונה, מג'נונה! היי, אבא, אוהבים אותך, אני מת עליך, נגעגעים אליך, באמת. נשיקות מאיתנו, מכולנו. היית מסתדר טוב ברחובות חצי, אנשים מדברים ערבית, היית יכול לדבר איתם חופשי. יאללה, תביא את הדרכון הסורי ותבוא למלזיה. אבל הרבה הרבה הצלחה. זה כבר ילד גדול. אנחנו עוד תינוקות, אנחנו הדור השני והשלישי פה. I love you! I love you to hold my hand. I got you to understand. I love you to hold me dear. I got you to walk me. I love you to be my father. I got you to hold me tight. Baby, I love you, baby. I love you, baby. שוב נסע לו את השיר שאתם יודעים, יאללה. מזל טוב, לך סבא אלי, ממלזיה, ישראל, אוהבים אותך מאוד, מאוד מאוד, אותך, הלילה. סבא, מזל טוב, אבא, נשיקות מאיתנו, מישהו רוצה להגיד לסבא ככה, נשיק מזל טוב? אוהב אותך. דניה? מלא שמח טוב בעולם. מה? משהו. סוד, זה משהו. אז היא אמרה לך משהו שרק אתה שמעת. אנחנו לא שמענו את זה. טוב, מלא שמח. מזל טוב, אלי. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. לסבא הכי טוב. נגיד לך את זה עוד פעם. כי הוא סבא הכי טוב בעולם. עשית זה, על כל הפוג, על כל המסך. ומישהו כאילו הפליץ לכבוד. לא, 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 עשית. יאללה. מזל טוב. אני אוהב אותך, סבא! ביי.